את נפתלי המדריך אני ניטרלתי. את חיים הצדיק אני ניטרלתי. ועם 4 ילדים אתה לא מסוגל להתמודד? אני אתן לך הזדמנות אחרונה. אני אנטרל את כולם. כולם. ואתה רק צריך ללכת למצוא את המעטפה. אז יש פה את רבי יהודה שאמרנו שהוא חולק. וחוץ מזה אני לא רואה כלום. ומה אתם מחלקים לו ברכה מיוחדת כל 30 יום? יש פה מלא ברכות. הפעם לשם שינוי יש לנו את הדיסק און קי, אז אפשר לראות את השיעור. אבל להיות מרוכזים. יש לי בשבילך הצעה חד פעמית שלא תוכל לסרב אליה. תחשוב איך זה יהיה לחיות בלי כל הזיכרונות מצרפת. נשמע נחמד דווקא. האמת שזה נחמד מאוד. שוב שלום לילדי סיירת המשנה, אני רואה שאתם מחזיקים מעמד לפני שחלילה נשכח את המשניות. אנחנו ממשיכים בפרק ט' משנה ב'. המשנה שלנו משנה מרתקת. יש כאן המון ברכות שמברכים על כל מיני דברים מעניינים שקורים בעולם. אז בואו נעשה קצת סדר בין הדברים. מהי הקבוצה הראשונה של המקרים האלה? על הזיקין ועל הזוועות ועל הרוחות ועל הברקים ועל הרעמים. מה זה זיקין? זיקין הכוונה לכוכב שביט, כוכב בעל זנב מאיר. זה דבר די נדיר, אני לא חושב שראיתם את זה אי פעם. ומה זה זוועות? הכוונה היא לרעידת אדמה. ויש גם במשנה ברקים, רעמים, כל אחד יודע מה זה. יש במשנה גם רוחות. הכוונה היא לא לכל רוח, אפילו לא לרוח חזקה. הכוונה לרוח שהיא ממש שערה, כמו הוריקן. דברים כאלה שבארץ לא מצויים. אבל בעולם זה קורה מדי פעם. עכשיו תגידו, מה משותף לכל המקרים האלו? הם כולם מפחידים. המקרים האלה, מקרים שהם תופעות טבע שמראים על הכוח של הקדוש ברוך הוא בעולם. והדברים האלה יכולים להיות מפחידים. הם יכולים להיות בכל מקום, בכל זמן, כוכב שביט, רעידת אדמה, ברק, רעם, שערה. מה מברכים על כל הדברים האלה? שכוחו וגבורתו מלא עולם. כלומר, הכוח והגבורה של הקדוש ברוך הוא יכולים להופיע בכל מקום בעולם. רגע, על ברקים מברכים עושה מעשה בראשית, לא? אילו מקרים יש לנו בקבוצה הבאה? על ההרים. חשוב לציין שהכוונה היא לא לכל הר שרואים, אלא להר שהוא באמת יוצא דופן, שהוא גבוה מהסביבה בצורה מיוחדת, למשל כמו הר תבור. מה המקרה הבא? על הגבעות. גבעות, הכוונה לרכס הרים מרשים. לדוגמה, מצוק העתקים במדבר יהודה. מה המקרה הבא? על הימים. באופן פשוט, הכוונה היא לימים קטנים, כמו ים כנרת, ים סוף, ים המלח. מה המקרה הבא? על הנערות. הכוונה היא לנערות גדולים ומרשימים, כמו האמזונס והנילוס, אבל לא מברכים על כל נחל קטן בגולן. לבסוף יש לנו את המדברות, כמו מדבר יהודה. מה משותף לכל המקרים הללו? זה הכל מקומות שכיף לטייל בהם. באמת, כל המקומות האלו הם חלק מפלאי הבריאה, והם נופים מדהימים שנמצאים במקום קבוע, בניגוד לקבוצה הקודמת, והברכה עליהם היא עושה מעשה בראשית. ואני רוצה להגיד לכם, היום כשאדם רואה נוף, רואה דבר מדהים, מה הוא עושה? מוציא מצלמה, מצלם, זה נחמד. אבל המשנה מלמדת אותנו, שים לב, מי עשה את כל הדברים האלה? פרקת עושה מעשה בראשית אומרת, וואו, השם, איזה עולם מדהים נתת לנו. רגע, אבל הברקים גם מברכים עושה מעשה בראשית. אז למה הם בקבוצה הראשונה? שאלה מצוינת. ברוך שכיוונת. שאלה מצוינת. הגמרא אומרת שבאמת על כל המקרים בקבוצה הראשונה אפשר לברך גם עושה מעשה בראשית. אומנם הם מופיעים בכל מקום בעולם, אבל הם גם כלולים במעשה הבריאה. לכן, כאשר רואים ברק ואחר כך שומעים רעם, אפשר לברך שתי ברכות. לברך על הברק עושה מעשה בראשית, ולברך על הרעם שכוחו וגבורתו מלא עולם. אז למה לא להפך? לברך על הרעם עושה מעשה בראשית, ועל הברק שכוחו וגבורתו מלא עולם. שאלה טובה.
התשובה היא שבגלל שהרעם כל כך חזק ואולי קצת מפחיד, אנחנו נוהגים לברך עליו שכוחו וגבורתו מלא עולם, כי זה יותר מתאים לרעם. הלאה, מה המקרה הבא? רבי יהודה אומר, הרואה את הים הגדול. שימו לב, רבי יהודה לא חולק עם החכמים. הוא רק מוסיף שאם אדם רואה ים גדול כמו אוקיינוס, אז הוא מברך ברכה מיוחדת, ברוך שעשה את הים הגדול. יש מחלוקת בין הפוסקים, האם הכוונה דווקא לאוקיינוס, או אפילו לים התיכון. מה זה אומר בזמן שרואה אותו לפרקים? רבי יהודה מוסיף תנאי, שרק אם לא ראינו את הים הגדול 30 יום, כלומר שהייתה הפסקה שלא ראינו את הים הגדול, אז אנחנו מברכים. ולמעשה זה נכון לא רק לגבי הים הגדול, אלא לגבי כל הברכות המיוחדות שקשורות לנופים מיוחדים, רק פעם ב30 יום, שאדם לא ראה ואז הוא מתפעל מחדש, הוא אומר וואו, במקום הוואו הזה, הוא מברך את הברכה המיוחדת. זה הפתרון, הים הגדול. אין עליו מחלוקת, כי רבי יהודה לא חולק על חכמים. הוא רק מוסיף שמברכים עליו ברכה מיוחדת. כל 30 יום. לא זכור לי שיש פה ים בסביבה. בוא נבדוק במפה. הנה, תל הים הגדול. יאללה, בוא נזוז לשם. אתם לא רוצים לסיים קודם לראות את השיעור? מה נסיים? בואו נלך לחפש את המעטפה שם. נראה לי שהיא צודקת. תכלס בפעמים הקודמות שרצנו, לפני שגמרנו את השיעור, זה לא נגמר טוב. נו בסדר, אז נראה את השיעור שם. אתם באים? טוב, אני זז. אתם יודעים שגם ככה קשה לשבת הרבה זמן באותו מקום. טוב, נתראה אחר כך. מה המקרה הבא? על הגשמים ועל הבשורות הטובות אומר הטוב והמטיב. ברכת הטוב והמטיב מברכים כאשר יש משהו שטוב גם לך, אבל גם לעוד אנשים. למשל, אם אדם קונה מכונית לבית, זה טוב גם בשבילו, גם לבני המשפחה. יברך הטוב והמטיב. אבל למשל, אם הוא קנה בגד לעצמו, או משהו שמיוחד לו, אז הוא יברך רק שהחיינו, כי רק הוא נהנה מזה. על הגשמים מברכים הטוב ומטיב, כי זה הדבר שכולם נהנים ממנו. בגמרא מסבירים שבברכה על הגשמים מדובר על אדם שיש לו שותף בקרקע יחד איתו, ואז כשיורד גשם, גם הוא נהנה, גם השותף נהנה, ולכן הוא מברך ברכת הטוב והמטיב. בימינו יש ברכה אחרת שמברכים, אחרי שהרבה זמן לא ירד גשם, ופתאום יורד גשם, מודים אנחנו לך על כל טיפה וטיפה שהורדת לנו, ואנחנו זכינו לברך את הברכה הזאת, שירדו לנו המון המון גשמים, גם השנה, אחרי שלפני זה לא ירד גשם. מה המקרה הבא? ועל שמועות רעות אומר ברוך דיין האמת. את הברכה הזאת מברכים בדרך כלל על פטירה של קרוב משפחה. זה מאוד עצוב לנו שנפטר קרוב משפחה, אבל אנחנו יודעים שהכל בדין אמת מהקדוש ברוך הוא. ברכתי את הברכה הזאת כשאבא שלי נפטר, כשאימא שלי נפטרה. היה מאוד עצוב, אבל אנחנו יודעים, קדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, דן דין אמת, וגם כשעצוב לנו, אנחנו מבינים שיש מישהו שמשגיח ומנהל את העולם. טוב, זה באמת בתל הים הגדול. בוא נלך לחפש את המעטפה הבאה. אין, המשחק הזה לא נגמר, עוד חידה ועוד חידה. העיקר שאנחנו מתקדמים. מתקדמים, אבל למה אנחנו צריכים לעשות כל העבודה לבד? דווקא זה כיף, מרוץ נגד הזמן. כיף? זה מלחיץ. נמאס לי לבלות את כל הקיץ שלי בלחץ. אוף, שוב איבדתי את הדרך. איבדת את הדרך? נדב? נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ,
אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דף